היום נכין במעשנה נתח שהוא כמו בתקופת האדם הקדמון. עכשיו מתחילים. אז יש לנו כאן את המעשנה של A-Smoke, מכשיר נוח. אתם יכולים לשאת אותו לכל מקום, אם זה בטבע ואם זה בבית, אם זה ברכב, אתם יכולים להפעיל אותו. מעשנה פלט, פלט זה בעצם השבבים האלו, שהכל בעצם מוכן, שעכשיו אנחנו נכין מתכון מדהים, כמו שראיתם בפתיח. ניתן לכם רקע לעולם האישון, אני מדבר עכשיו ספציפי על A-Smoke. מה שאנחנו עושים, אנחנו נותנים חצי שעה, 40 דקות, שתתחמם. הגיע לטמפרטורה רצויה, אנחנו נפתח ונשים. אחד הנתחים שאני יותר אוהב באישון, אנטריקוט. אנטריקוט, מה שאנחנו נותנים לו, 20 דקות, חצי שעה, ואז נחרוך אותו בגריל. אז יש לנו כאן שוקי הודו נקבה. אתם רואים את הגודל, אתם רואים את היופי, עבר בריין. מה שאנחנו עושים עכשיו, בעצם שמים עליו רב ומכניסים למעשנה. אני רואה כבר את ההתקרמלות של האנטריקוט על העצם שלנו. מה שאני אוהב במעשנה הזו, שזה גם יכול לשמש כגריל. עכשיו פשוט נסגור. זה הצבע של האישון. עכשיו נעביר אותו לגריל. אז אפשר לשים לב שיש פה סמוקרינג מאוד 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 עדין. סמוקרינג זה בעצם הטבעת אישון, בלי כלום. לא מלח, לא פלפל, נטו סטייק. הטעם של האישון פסיכי. הסטייק עצמו, ברגע שהוא כזה רך, מקפיץ אותו לשמיים, תיאבון. מה שאני אוהב, אני תמיד אוהב לעשות טוויסט בעלילה. אפשר לשים פה הרבה דברים מתוקים. אני השתמשתי ביין לבן מתקתק. אני פשוט שופך אותו מלמעלה, וזהו. אז הנתח שלנו מוכן, זה שוק הודו, משהו שהוא קצת שונה מבחינת טעמים, זה אוף. אנחנו לא לוקחים אותו ל-well done, כמו שאנחנו עושים הסאדו והכיוון הזה. אז בוא ניתן. שומר על הג'וסיות שלו, אתם יכולים לשים לב כמה הוא ג'וסי. לא צריך יותר מזה, תאמינו לי.